יש מאמר חזל, הבא להיטהר מסייעים בידו, הבא להיטמא פותחים לו. צריך להבין בשלם האדם שהוא בא להיטהר, להתקרב, להתחזק בעבודת השם, אז נו, יש יצר הרע לא פשוט, וכדי להתגבר עליו צריך מסייעים בידו. אבל הבא להיטמא, למה פותחים לו? שיסתדר לבד. אדם שרוצה להיטמא, רוצה ליפול, רוצה להיכשל, רוצה ללכת בהפקרות, למה פותחים לו? שיסתדר. למה עוד לעזור לו? למה? תן לו, הוא החליט ללכת עקום, שיהיה לו בהצלחה. למה ולעזור? למה הבא להיטמא פותחים לו? לפי דרך הבעל שם טוב, כתוב כאן נקודה מאוד מאוד חשובה. הבא להיטמא, פותחים לו. מראים לו משמיים שהבא להיטמא שלו, שמה יש פתח גדול איך לחזור חזרה לבורא עולם. בתומה עצמה יש פתח. איך? אם אתה תיקח את הנפילה שלך, את הרצונות השליליים שלך, ומהם תלמד את אפסיות האדם, אז זה יהיה פתח שממנו תוכל להתקרב אל השם ביתר שאת, בזה שאתה לוקח את הטומאה ולומד שזה פתח לחזור חזרה אל השם על ידי ההבנה, הנה השם מראה לי מה אני בלעדיו, כדי שמזה אגיע להכרה שכל הטוב שיש לי והיה לי זה הרחמים שלו. לכן הבא להיטמא, מסבירים לו שהבא להיטמא עצמו זה פתח לחזור חזרה אל הבורא עולם.